היי, שלום לכולם, שמי רפאל יפרח, והיום אני רוצה לדבר איתכם קצת על עקרבי ארץ ישראל. בעולם יש הרבה מינים של עקרבים, בישראל יש לנו 21-22 מיני עקרבים שמחולקים ל-13 משפחות. חלקם הם מהעקרבים המסוכנים ביותר בעולם, ואני רוצה לתת לכם להכיר כמה מהמינים. אז בואו נתחיל עם המסוכן ביניהם, כן? נחשב לעקרב המסוכן ביותר בישראל ומהמסוכנים בעולם, והוא הקצן הצהוב. שהוא עקרב בצבע צהוב כולו, ומה שמבדיל אותו מצהובים אחרים, שזה הפרק האחרון לפני העוקץ, הוא בצבע שחור. אתם רואים פה את העיגול והשפיץ, זה בעצם, שם נמצאת בלוטת הארס, והשפיץ זה המחט שאיתו הוא מחדיר לאותו טרף שלו, או כשהוא עוקץ מישהו. וככה זה בנוי אצל כל העקרבים, יש להם 8 רגליים ושני צוותות. כלל בעקרבים, ככל שהצוותות דקות יותר, ככה העקרב מסוכן יותר. למה? כי הוא צריך רעל חזק כדי לשתק את הטרף שלו, ואם הצוותות הן די עדינות, אז הן לא יכולות לתפוס את המזון. לעומת זאת, ישנם עקרבים כמו האבייד קושי שיש לנו בארץ, או האבייד צהוב, מהמילה אבייד, ידיים אבות, שהם פחות מסוכנים, פחות ארסיים, מאחד הסיבות שיש להם צוותות מאוד חזקות לתפוס את הטרף שלהם. אז זה הקצן הצהוב שנחשב למסוכן ביותר בעקרבים של ארץ ישראל. הקיצה ממנו יכולה לגרום למוות. אם מדובר בילד זה מאוד מסוכן, למבוגר זה יכול לנטרל אותו לכמה ימים. לכן חשוב מאוד לדעת לזהות אותו, צהוב לגמרי, פרק אחרון לפני הזנב בצבע שחור. זה הקצן הצהוב. אני רוצה להראות לכם עוד אחד מהעקרבים שחיים פה בישראל ונחשב ל... עקרב מאוד מסוכן, גם מהמסוכנים בעולם, והוא הקטלן אב זנב. למה אב זנב? תסתכלו איזה זנב עבה יש לו, הרבה יותר מהעקרבים האחרים. תכף אני אראה לכם עקרב שהוא גם שחור, אבל הוא לא קטלן. מבנה העוקץ, הקיצה שלו מאוד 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 כואבת, ויכולה לסכן חיים אם מדובר בילדים. זה הקטלן אב זנב. עוד הקרב שאני רוצה להראות לכם, עוד שני הקרבים, גם שחורים. פה יש לנו אחד שהוא מהנפוצים בארץ, והוא נקרא שחרן יהודה. גם הקרב כולו בצבע שחור, קצה הידיים שלו עם בהירות, חום בהיר. אנחנו רואים זה הסימנים, הקיצה שלו מאוד כואבת, שורפת, לא מסכנת חיים, אבל ממש ממש הקיצה לא נעימה. זה השחרן יהודה. ואחרון שאני רוצה להראות לכם, אף על פי שאין סוף לה... הקרבים שיש לנו בארץ. פה יש לנו את הנבו יריחו, נחשב לגדול בעקרבי ישראל, מגיע ל-13 סנטימטר. אתם רואים יש לו צוותות קצת יותר עבות, הוא די חזק, העוקץ, הרעל שלו לא מסוכן לבני אדם, קצת כואב לא מעבר לזה. על הבלוטה שלו שבקצה הזנב יש לו עוד בלוטה קטנה, שזה מה שמייחד אותו תמין, שזה הסימן שלו, נבו יריחו. הגדול בעקרבי ישראל. וכמובן יש לנו עוד הרבה עקרבים, ויש לי עוד הרבה מה ללמד אתכם, ומי שרוצה יכול להירשם לסדנאות שאני עושה בנושאים שונים, חלקם בנושא עקרבים, חרקים, נחשים, לטאות ועוד ועוד, מגוון רחב של סדנאות שאני עושה. מי שמעניין אותו בשמחה יכול לפנות אליי או באתר או אליי לפרטי. שיהיה לכם יום מקסים.